הקשבה, כתבה ריקי זקן. חכה חבר, כעת אני מדבר. אם תקשיב עד הסוף, כך תבין אותי טוב. חכה חבר, כעת אני מדבר. זה הזמן שלי לדבר, זה הזמן שלך להקשיב, זהו זמן השקט שלך, איך אביב, הזמן בו אתה מקשיב. אם תקשיב עד הסוף, כך תבין אותי, טוב. אז חכה חבר, כאשר אני מדבר.